טקס הנחת זרים לזכר חללי הצוללת אחי דקר. המסדר יעבור לדום. מסדר, דום. דבר ראש המטה הכללי, רב אלוף בנימין בני גנץ. כאן, בלב הים התיכון, אנו מעורבים עוברים, עוצרים וחיפשים עוצמה ימית חדשה בדרכם למעלה בארץ. מפקד חיל הים, האלוף רם רוטברג. אנחנו נשמור, נגן, נפעל בכל חוף אויב ונלחם. בחירוף נפש על הפעם, על מדינת ישראל. הנחת הזרים. זר צהל. הזר יונח על ידי ראש המטה הכללי, רב אלוף בנימין בני גנץ. זר חיל הים. הזר יונח על ידי מפקד חיל הים, האלוף רם רוטברג. זר שייטת הצוללות. הזר יונח על ידי מפקד שייטת הצוללות. זר משפחות שכולות. הזר יונח על ידי קצין משייטת הצוללות.